שלום, בסרטון זה נעסוק בנושא ניהול דואר אלקטרוני, תוך התמקדות בניהול תיקיות, סינון הודעות, כחלק ממיומנויות מחשב ומידע של שימוש בדואר אלקטרוני. נקודת המוצא שלנו היא שלכולם יש כבר חשבון מייל משלו ושהוא פעיל. זאת אומרת שכבר למדתם לשלוח ולקבל הודעות, ויש לכם בתיבת ההודעות, גם בדואר נכנס וגם בדואר יוצא, הודעות שלכם. אנחנו נתחיל בדואר נכנס. כאשר הדואר הנכנס מגיע אלינו לתיבת ההודעות, אנחנו רואים את כל ההודעות מכל הנושאים השונים במעורבב, וקשה מאוד לעקוב ולאתר מידע רלוונטי. לשם כך אנחנו יוצרים תיקיות. בג'ימייל ישנם תיקיות שנמצאות באופן אוטומטי. דואר נכנס, מסומן בכוכבית, חשוב, דואר יוצא וכו'. אתם יכולים להקיש על עוד כדי לראות את כל שאר התיקיות שנמצאות כאן. או לפחות כדי לסגור ולראות רק את הראשיים. איך אנחנו יוצרים תיקיות? לפניכם לדוגמה מספר הודעות שקיבלנו מהמחנכת בנושאים שונים. אנחנו רוצים לסווג כל אחד מההודעות לתיקייה אחת, כך שנוכל במרוכז לראות את כל ההודעות בנושא מסוים. אני יכולה לסמן את כל הנושאים שקשורים בשפה, כאן ב-V, אז נסיים את השיעור בשפה ושיעורי בית בשפה, וכעת אני רוצה להכניס אותם לתוך תיקייה. אני מקישה פה העבר אל, ואנחנו רוצים ליצור אחד חדש. נקרא לתיקייה שפה. נקיש צור, וכעת קרו שני דברים. אחד, אם אנחנו נפתח פה, אנחנו נראה שנוצרה תיקייה חדשה, ובתוכה כבר יש את שתי ההודעות שסימנו אותן. דבר שני שקרה, ההודעות נעלמו מהדואר הנכנס. בואו נעשה זאת שוב. נסמן את ההודעות במתמטיקה, נפתח את התיקייה פה למעלה העבר אל. אתם יכולים גם להתחיל לכתוב מתמטיקה, הוא יראה שאין את זה, ואז אתם יכולים להמשיך מתמטיקה, להקיש על צור חדש, ושוב צור. אם נסתכל, יש לנו עכשיו שתי תיקיות חדשות, מתמטיקה ושפה. כנ"ל אפשר לעשות גם לגבי אנגלית. שוב, מסמנים את ההודעות, פותחים העבר אל, כותבים אנגלית, צור חדש וצור. בזה רגע יש לנו כבר 3 תיקיות, כל אחת עם הנושא שלה. ולכן כשאני רוצה לאתר דברים שקשורים לאנגלית, אני פשוט פותחת ויש לי רק את ההודעות שקשורות לאנגלית. אם אני אחזור לדואר נכנס, כל הודעה נכנסת שקשורה שוב לאותו נושא, כל מה שאני צריכה לעשות הוא לסמן, ואתם רואים שיש לי כבר את ההודעות כאן מחכות, התיקיות. לסמן את התיקייה הרלוונטית וההודעה תעבור לתיקייה. עד כאן בנושא יצירת תיקיות וניהול הדואר הנכנס לתיקייה. ישנו מצב שאנחנו ביצענו איזושהי מטלה ושלחנו את המטלה למורה והוא יימצא לנו בדואר היוצא. גם אותם אנחנו יכולים לסווג ולהכניס לאותן תיקיות, כך ששוב כל החומר יהיה באותו מקום. ולכן כל מה שאני צריכה לעשות זה להקיש לדוגמה על מטלה באנגלית, להעביר פה לתוויות, לסמן את אנגלית ולהקיש החל. בזה סיווגנו את התשובות לאנגלית. הם לא ייעלמו מהדואר היוצא כי הם אוטומטית גם בדואר יוצא, אבל עכשיו אם אני אגש לתיקייה של אנגלית, אני אראה שיש לי גם את הדואר הנכנס וגם את הדואר היוצא. בואו נעשה זאת שוב. ניגש לדואר יוצא. אני רוצה את המטלה במתמטיקה לשייך למתמטיקה. אני אסמן את ההודעה. אני אלך לתוויות, אקיש על מתמטיקה ואבקש החל.
יסומן לי השם של התיקייה, וגם בתוך התיקייה עצמה אני אראה את ההודעה ששלחתי. כך אנחנו יכולים לסווג גם דואר נכנס וגם דואר יוצא לתוך התיקיות. הנושא השני והלא פחות חשוב הוא מה עושים עם הודעות שאנחנו לא צריכים, שהן מיותרות לנו. לדוגמה, קיבלתי הודעה מהמורה שבטעות נשלחה אליי, למרות שהייתה אמורה להגיע לכיתות א'. אין לי צורך בה. אני אסמן את ההודעה, ואז בסרגל העליון אנחנו רואים שיש פה כפתורים נוספים. אחד מהם הוא פח האשפה. אני פשוט אקיש על מחק, וההודעה תצא מהדואר הנכנס. ההודעה לא נמחקה לגמרי. אם ניגש לתיקייה של אשפה, אנחנו נראה שהוא נמצא פה בתוך האשפה. אם אני רוצה למחוק אותו לגמרי, שלא ישב לי בכלל בשום מקום בתוך החשבון שלי, אני אסמן ואני אקיש על מחק לנצח. אם לא אעשה זאת, הוא עדיין יושב לי בתוך תיקיית האשפה. אז מחק לנצח ואין לי יותר את ההודעה. חשוב מאוד לעשות את הביצוע הזה של מחיקת הודעות, לא רק לתוך פח האשפה, אלא גם בפח האשפה, כאשר מדובר בהודעות זבל שיכולים להכיל כל מיני וירוסים או דברים דומים שיכולים לפגוע לי בפעולת המחשב. עד כאן סיימנו ודיברנו על ניהול תיקיות וסינון הודעות.